בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם ברחמיו עלינו ירוויח. זאת אשר ללוויים מבין 15 שנה ומעלה יבוא לצוות צבא בעבודת אוהל מועד. וכתב רש"י, ובמקום אחר אומר, מבין 30 שנה. הכיצד? מבין 25 בא ללמוד ללכות את העבודה ולמד 5 שנים, ובגיל 30 עובד. מכאן, התלמיד שלא רואה סימן יפה במשנתו ב5 שנים, ששוב אינו רואה. ובעניין זה אספר, הייתי בלונדון ושוחחתי עם הרב פרידמן, ראש ישיבה בעיר, שסיפר לי את הסיפור הבא. בין התלמידים היה בחור קשה קליטה, קשה לשמוע ומהיר לאבד. זה חלק רע. כדברי המשנה, ישב הוא לא קלט כלום. אילו היה זה תלמיד אחר, היה משלחו מגבר. אבל אביו היה מחשובי תומכי הקהילה, גם אילו היה דורש להושיב בובה ליד סטנדר, היה מזיתים. מכל מקום חייב להיות שלם עם עצמו. קרא לה והראה בדברי הגמרא, שתלמיד שאינו רואה ברכה בלימודו 5 שנים, שוב אינו רואה. ידע שיש כזאת תופעה ובנו דוגמה, והחליט. אמר רב, איני איש חינוך. תחליטו אתם, אני ראש הישיבה, יודע אתה, אני מוכן לנטוס עם הבחור לארץ ישראל ולשאול את הסייפלר. נו, פרובלם, קדימה, אני מממן את כרטיסי הטיסה. אומר ועושה, נחתו בארץ והתפללו בכותל המערבי. נסו לבני ברק ונכנסו לסטייפלר. הרב פרידמן כתב שמאז החל הבחור ללמוד גמרא עברו יותר מ5 שנים. ואינו רואה סימן ברכה בלימודו. אינו משתתף בשיעורים ואינו לומד עם חבריו. אולי ראוי שיצא לשוק החיים. קרא סטייפלר פעם ופעמיים, והשניים עוקבים אחריו בלב הולם. הניח את הפתקה והאיר פניו לבחור. אתה לומד בישיבה? כן. ומה אתה לומד? גמרא? לא, אינו מבין גמרא. משנה? לא, גם אינו מבין. והסטייפלר לא פוסק מלחייך בינם. אז מה אתה לומד? הלכה, קיצור שולחן ארוך, חיי אדם. ואת זה אתה מבין? כן. לא הכל, אז הוא שואל וחוזר הרבה כדי לזכור. הוא מסרטט טבלאות, חבל שלא הביא איתו. חייכו שהסטייפלר התרחב והוא פנה אל הרב פרידמן. אתם ראש הישיבה? נהנה בחיוב. נו, שתצליחו, כי אם אני הייתי ראש הישיבה ואתם המגיד שיעור, הייתי מפטר אתכם. איך מתיישים תלמיד שמתעלה בהתמדה מיום ליום? בכל יום לומד הלכה חדשה, ממש. כל השונה ללכות בכל יום, מובטח לו שהוא בן העולם הבא, שנאמר ללכות עולם לו. האם זה נקרא שאינו רואה סימן ברכה בלימודו? ואין הדברים אמורים רק לגבי בחור מוגבל זה. הדברים אמורים לגבי כל אחד ואחד. פעם אמר לי רבי יעקב, הרי אתה מדבר בפני בני תורה. רבים מהם סבורים שההצלחה בלימוד נמדדת לפי הערכה שהם זוכים לה בישיבה, ולפי הקרבה שמראה להם המגיד שיעור. לפי השאלות המבריקות או התשובות החריפות, לפי העיון המעמיק או הבקיאות הנרחבת. אמר להם שטעות בידיהם, שכל דף מראה שהם יודעים, כל רש"י שהם מבינים וכל תוספות שהם משננים, זו הצלחה. אילו היו יודעים זאת, היו נחסכות מועקות כה רבות, ובני תורה כה רבים היו ששים ומשרים. ולמעשה, השקפתו זו של הסטייפלר גמרא ארוכה. הכל יודעים אותה, אלא שלא הכל מעיינים בה ומפיקים לקחה. שנינו שהיה לרבי פרדה תלמיד, שהיה מלמדו כל דבר לפני שאלו. 400 פעמים וידע. יום אחד נדרש רבי פרדה לדבר מצווה. הודיע התלמיד שיתכן וקראו באמצע הלימוד ברם, אבל לא קראו. לימדו 400 פעם ולא ידע. שאלו מה הרע ואמר, מה שהודתני שיתכן ותאלץ ללכת? הוסחה דעתי. חשבתי שהנה אתה קם והולך ונוצני באמצע. אמר לו, ניחא, אתה התרכז ולמדך. לימדו 400 פעמים נוספות. יצאה בת קול ואמרה לרבי בפרדה, רצונך שיוסיפו על ימיך 400 שנה או לזכות כל דורך לעולם הבא? העדיף לזכות דורו לעולם הבא, ואמר הקדוש ברוך הוא, תנו לו זו וזו. וידועים דברי הגאון רבי חיים שמואלביץ, זכר צדיק לברכה, שהכל מתפעלים מרבי פרדה. ואילו הוא מתפעל מהתלמיד, איזה כוח רצון, איזו דבקות במשימה, ללמוד כל דבר ודבר 400 פעם? כיוון שכך, שאלו את מרן הגאון רבי חיים קניבסקי שליטה, מדוע לא זכה התלמיד לשכר זה? וענה, שמצד התלמיד אין זו רבותה, שאלו חייב ללמוד תורה. ואם אינו מבין אלא ב400 פעמים, מחובתו ללמוד כך, משל למה הדבר דומה, לאדם שנחשו שינם. האם נתפעל ממנו שמרכך את הלחם וטוחן את המצה ועמל בבישול דייסה? הלא אין לו ברירה. להתפעל צריך מרבי פרדה שהקדיש לו זמן רב כל כך. והשאלה, מדוע קיבל רבי פרדה סחרו רכז? והתשובה, שמשום באותו יום למד 800 פעם, אם כן ראוי שיעניקו לו 800 שנות חיים,
ומוכח שעל 400 הפעמים הראשונות הם מקבלים שכר, שכן חיובים שילמתם לבניך. אילו התלמידים הוא שכר מצווה ביעל מלאכה, אבל על מה שעושה יותר מחיובו מקבל שכר גם בעולם הזה. ו400 פעמים הנוספות עקב פיזור דעתו שהתלמיד היו יותר מחיובו וקיבל עליהן שכר. הכל ידוע, אבל יש לי שאלה. איך ידעו שהתלמיד זקוק ל400 פעמים לשנן תלמודו? אין ספק שזה היה כך. יהודי אחד דפק על דלת ביתו של רבי פרידה, בשאלה להלכה ולמעשה. יש לו בן בתלמוד תורה, ואינו קולט כלום. כל הילדים לומדים משנה, ועוד מעט מתחילים גמרא, והוא עוד לא יודע חומש. החברים נוהגים, המלמד לא מתייחס אליו, הוא בשולי החברה. אין טעם להשאירו, הוא כבר שוחח עם הסנדלר שמוכן לקבלו כשוליה. אבל המנהל אמר שכדי לקבל את ברכתו של הרב, אז הוא בא להודיע. תביא אותו מחר, אמר הרב. אב הביא את הבחור ילד חמד עם מבט כבוי. תשאיר אותו פה, אמר הרב, תבוא בצהריים לקחת אותו. אב הלך והרב ליטף את לחיו של הילד. שאל, אתה יודע לקרוא? כן, ברוך השם. וכבר למדת חומש? כן, משעתו התחיל ויקרא. אבל לא הבין, דימה נשרה. עוד לטיפה, אב הנראה. שב ואספר לך, כשיהודי היה עובר עבירה את חמורה בשוגג, למשל, קם באמצע הלילה ושכח שזה ליל שבת. בטעות אין לי קור כדי לשתות. ובשבת אסור לה לקרוא, נכון? אז הוא צריך להביא קורבן חטאת. יופי, כעת תחזור על מה שאמרתי. אני לא זוכר. טוב, אז אני חוזר. פעמיים, שלוש, ארבע, חמש, כלום. אפשר להבין את המלמד, המנהל והאבא. שש, שבע, שמונה והפסקה למשחק. 9 ו-10 סוכריה. אז תחזור, אני לא זוכר. בואו נתחיל מההתחלה. בצהריים מגיע האב, הרב קדמו בחיוך רחב, והילד עלה עיניים שואלות. איזה בן נפלא, כזו התמדה ושקידה, נפלא ללמוד איתו, שיוכל ונוח מעט ויבוא שוב. בשלוש הגיע 30-40 פעם וכלום, 50-60 אין תזוזה, 70-80 אולי זה יהיה זיק הבנה, 100 עדיין לא, נערוך הפסקה קצרה וננסה שוב, 200-300 קיר אטום, 350 ו-70 ו-90, 400 לתרועת ניצחון, איזה יופי, אתה יכול, אתה מסוגל, אתן לך פתק עבור האב ותבוא מחר. וכך יום אחר יום, ידיעה אחר ידיעה, רסיס אחר רסיס. ושוב, יש לי שאלה. אם גם לאחר 400 פעם לא יודע, אין ספק רבי פרידה, אם המשך הוא מנסה, אולי בפעם ה-500, ה-600, 700, 800, ואז לא היה מקבל שכר הלימוד 800 פעמים. וגם זה כתוב למעשה בפסוקנו. וכאן לומדים כלל זה, שתלמיד שלא ראה סימן ברכה בתלמודו 5 שנים, שוב אינו רואה. מעבודת הלוויים. ומה הייתה עבודת הלוויים? תניא, מעשה ברבי. הגמרא מספרת מעשה ברבי יהושע בר חנניה שהיה לוי משורר. שייך לסייע בסגירת דלתות בבית המקדש אצל רבי יוחנן בן גודגדה. שהיה לוי משורר. אמר לו, בני, חזור לאחוריך ואל תעזור לי, שאתה מן המשוררים ואני מן השוערים. ומשורר ששיער במיטה. ואני שואל, הרב גלינסקי שואל, מה יש ללמוד 5 שנים כדי להגיף דלת? מלמדים חודש, חודשיים, שנה, שנתיים. ואין המדובר בילד ולא בנער, מגיל 25 עד 30, ואם לא קלט, איך מגיפים שער בגיל 26, 27, 28? הלא התלמיד של רבי פרידה הוא עילוי לעומתו, ואין מתייאשים. 5 שנים ללמוד להגיף שער, אז כמה יש לרבי פרידה להתאמץ כדי לפתוח בפני תלמיד שער התורה? בעזרת השם, שנזכה ללמוד תמיד עד שנבין.